היה הלוחם הכי טוב שלי. מקסים, חכם, מסוג האנשים האלה שהוא גם וגם, גם שכל וגם יופי. יצא דומה לאח שלו הגדול. חי! תעשה לי ילד. חי. אני חייב להגיד לך שקשה לי לוותר עליך, ואני שוקל איזה חודש מילואים, מה אתה אומר? לא, עכשיו חוזר לאמא שלו. תבחר לך את הדרך שלך בחיים, רק מה שמתאים לך ומה שנוח. בחר את הדרך הנכונה, הוא הולך בדרך של המשפחה שלו, של ההורים שלו, של האח שלו. מה שנותר לך זה לעשות חיים, להשתגע ולהשתולל עם בחורות. אדוני המפקד, באמת תודה רבה. חי אמר לי שאתה עלם, אז אני אומר לך בשפה שלנו. בדרדו בעלם בושי. זה רק בריאות. תחזור לשולחן, האוכל מתקרר. שמח, תאכלו, תאכלו, תזמורת. בבקשה. חי. חי ג'ון, יא מיקרופון הגיר, יא מועך על הדרון. משעמם פה, תשחיק אותנו קצת, כפרה. שלום לכולם. תודה רבה לחברים, למשפחה שבאתם. באמת כל הכבוד לכם שבאתם. אצלנו הבוכרים אוהבים לשבת בבית.